ערב טוב, תודה שבאתם. אמא שלי שאלה אותי, מה בדיוק את עושה, מה את חוקרת? אמרתי לה, אלצהיימר, סרטן השד, סרטן ההרמונית, וכל מיני כאלה דברים, והיא שאלה אותי, למה? התשובה שלי הייתה בגלל השולחן, ואני אסביר. לפני בערך 10 שנים הייתי דוקטורנטית במחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטה העברית, והזמינו אותי ללמד קבלת החלטות רפואיות במסלול לייעוץ גנטי. אמרתי, אוקיי, אבל אני לא יודעת איך ייעוץ גנטי נראה, אולי כדאי שאני אבוא ואסתכל. באתי וראיתי זוג מאוד נחמד, שני אנשים שבאו לייעוץ גנטי, מולם יושבת יועצת, אישה מקסימה, חכמה, עם המון רצון להעביר מידע. הזוג הזה מגיע, הם חרשים, האישה בהיריון, יש להם ילדה קטנה שמתרוצצת, המתרגמת צריכה להעביר את האינפורמציה, היועצת מדברת, היועצת יושבת פה, הם יושבים כאן, באמצע השולחן, והרגשה שלי ש-90% מהמידע מתגלץ ככה, כאילו יש חור באמצע השולחן ונופל, והאנשים הנחמדים לא מבינים את מה שהיועצת החכמה והמשכילה רוצה להגיד להם. היום הזה שינה את החיים שלי, ולקח אותי לכיוון של לעסוק בהבנת מידע רפואי ובקבלת החלטות רפואיות, כי הבנתי שיש כאן פער. הפער הוא עצום, החור הזה בשולחן הוא נורא נורא גדול, ודרכו נשמט המון מידע שחשוב לנו. עכשיו, אתם יכולים להגיד לי, תראי, זה היה לפני 10 שנים. מאז קרו המון דברים, יש המון עזרים דיגיטליים שיכולים לסייע לנו להבין. אנחנו, למשל, יכולים לגלוש באינטרנט, אנחנו יכולים ללכת ל-WebMD, אנחנו יכולים להיכנס לכמוני, אנחנו יכולים להסתכל באתרים. אז יש לנו המון מידע. אתם יכולים גם להגיד לי, יש לנו המון אפליקציות, יש לנו אפליקציה ללחץ דם ולתרופות ולכל דבר שבעולם. אז את יכולה לשכוח מהשולחן הזה, בשולחן כבר אין חור, ואפילו אין שולחן כי הכל דיגיטלי. הלוואי שזה היה ככה, זה היה מאוד נחמד. אבל זה לא באמת ככה, ואני רוצה להדגים שנייה. אני אשאל אתכם משהו, אני פשוט אבקש שתרימו ידיים, אם אתם מתביישים, אתם לא צריכים, אבל אתם ואני נדע, כי מה שקורה באונו נשאר באונו, אבל נראה לי שהרבה מכם לפחות יאבקו בפיתוי להרים את היד. האם יש כאן מישהו או מישהי שאי פעם התחילו אנטיביוטיקה ולא סיימו? כן, יש כאן לא מעט פושעים. האם יש כאן אנשים שנסעו למשל לחופש ושכחו בבית את הכדורים נגד קולסטרול, כי הם גם בחופש מהקולסטרול? זה קורה לפעמים? כן, אני רואה כמה. עוד מישהו או מישהי שאולי צריכים לקחת תרופה וכשנגמר המרשם הם לא בדיוק רצים באותו יום ומחדשים, גם זה קורה. כל הדברים האלה קורים לכולנו. למה הם קורים? למה הם קורים בעולם הדיגיטלי? הם קורים כי המכשיר הזה שנקרא הראש שלנו הוא לא כל כך דיגיטלי. הוא מכשיר שעוצב בעידן הרבה יותר קדום וצריך לקבל מידע באופן שאבות אבותינו הקדמונים אהבו לקבל אותו. צריך לקבל מעט מידע, מידע שברור לנו, מידע שהוא לא הסתברותי, ומידע שיפעיל אותי באופן רגשי. אז בואו נראה במה זה בא לידי ביטוי. בעולם הדיגיטלי אפשר לתת לנו המון אינפורמציה, הרים של אינפורמציה. אנחנו יכולים לגלוש מהבוקר עד הלילה, ואנחנו יכולים להסתכל למשל באפליקציה שמנהלת לנו סקרת. האם אנחנו רוצים שם הרבה מידע או מעט מידע? למכשיר הדיגיטלי אין שום בעיה לתת לנו המון אינפורמציה על רמת הסוכר שלנו בכל נקודה במהלך היום, וגם אתמול וגם לפני שבוע. מה אנחנו רוצים? מה עוזר לנו? מה עוזר לי אם אני צריכה להסתכל ולהבין האם הסוכרת שלי מאוזנת, אם הייתה לי סוכרת? מה קורה לי? מתי אני נופלת? אני צריכה עכשיו איזה גיליון אקסל עם 40,000 מספרים? או אולי אני צריכה משהו נורא פשוט? משהו מצומצם שמראה לי ומסביר לי ואומר לי, תליה, את כל פעם במדידה של 4 אחר הצהריים את נופלת, או כל פעם שאת מתעמלת הסוכר שלך מאוזן. אני לא צריכה המון מידע, אני צריכה פחות, אבל באופן שיהיה לי נהיר ושאני אבין אותו. אם אנחנו מדברים על מידע נהיר, יש בעיה שאני נתקלת בה הרבה כשאני מגיעה לעבוד עם חברות פארמה. הם יורים עליי מונחים בקצב. הם מבקשים לי לעבוד על תרופה שהיא אנטי-TNF, ויש לה מרקר, והיא תרופה ביולוגית, והיא גם סאבקוטנית. אתם הבנתם מה שאמרתי? לא. מצוין, כי גם אני לא מבינה. עכשיו,
כשאני לא מבינה, אני עושה את הטריק שלי. שהוא קצת לא הוגן, אני ככה מנפנפת בשיער ואומרת, תשמעו, הדוקטורט שלי הוא בפסיכולוגיה, לא ברפואה. אני לא מבינה את המונחים האלה, האם בבקשה אתם יכולים להסביר לי. אז בעולם הדיגיטלי אפשר להפגיז אותנו במונחים, אפשר גם להגיד גוגלית, נכון? אני יכולה לבדוק בגוגל, אבל אני רוצה שידברו אליי. אני רוצה שיגידו לי, טליה, אנחנו יודעים שאת לא יודעת מה זה ביולוגי, מה זה מרקר, מה זה אנטי-TNF ומה זה סאבקוטן. אנחנו נסביר לך. יש כאן דיאלוג שצריך להתרחש, והעובדה שאנחנו חיים בעולם דיגיטלי, שבו כאילו כל כך קל לקבל את המידע מהאוויר, מהרשת, מאיזושהי אפליקציה, לא מבטלת את העובדה שאנשים רוצים להרגיש שותפים, ורוצים להרגיש שהם מבינים. אנחנו רואים שאנשים שחשים שהם לא מבינים במה מדובר, לא רוצים לקחת חלק בקבלת החלטות רפואיות. ברגע שאתה מסביר להם, מחצית מאותם 40% מהחולים שלא מעוניינים לקחת חלק, פתאום אומרים כן, אני רוצה להיות שותף. וכשהחולה שותף לקבלת החלטות לגבי המצב הרפואי שלו, הוא פועל אחרת. הוא באמת שותף, הוא באמת לוקח את התרופה, הוא באמת מגיע לבדיקות אצל הרופא, הוא הרבה יותר נשמע למה שהוא צריך לעשות. הוא מרגיש חלק, והמצב הבריאותי שלו גם הוא משתפר. זה נכון לגבי אנטיביוטיקה, זה נכון לגבי סרטן, לגבי סכרת, לגבי יתר לחץ דם, לגבי איידס. בכל המצבים האלה עומד בן אדם שרוצה להבין על ידי לא יותר מדי מידע ובשפה שמובנת לו. אז אמרנו שהדברים צריכים להיות עם לא יותר מדי אינפורמציה, דברים ברורים, ודיברתי גם על הסתברויות. מה רע בהסתברויות? אנחנו מקבלים מידע באופן הסתברותי כל הזמן. העניין הוא שאנחנו לא כל כך מבינים אותו. למשל, הדוקטורנטית שלי היא יועצת גנטית. מגיעה אליה אישה לייעוץ ואומרת לה, תראי, הסיכון שלי ללדת תינוק עם תסמונת דאון הוא 1:92. ואני מאוד בלחץ. ואז הדוקטורנטית שלי אומרת לה, את מבינה שזה קצת יותר מאחוז אחד של סיכוי. והאישה אומרת, רגע, איך זה אחוז אחד? זה לא 8% סיכוי? למה 8%? כי 1:92, היא עשתה 92, ועוד 100, היא עשתה טעות. בחשבון שנראה לנו מאוד מאוד פשוט. אז נכון, אנחנו חיים בעידן דיגיטלי, אבל אנחנו עדיין לא טובים בהבנת הסתברויות. כשאני עושה מחקרים על זה, אני רואה שאם אנחנו מקבלים מידע באופן שכיחותי, אם לא מדברים איתנו על אחוזים, אלא אומרים לנו, מתוך 100 תינוקות, דמיינו, 100 תינוקות שיש כאן, אחד ועוד צ'ופצ'יק קטן, יהיו עם תסמונת דאון, האחרים לא. את זה אנחנו יכולים להבין. זאת הצגת מידע שעוזרת לנו. אז בעידן הדיגיטלי, מצד אחד נורא קל להציג מידע בכל אופן שרוצים, ומצד שני, לפעמים שוכחים את זה. ושוכחים שאתם ואני וכולנו עדיין לא עם מוח דיגיטלי, אנחנו עם מוח אנושי ואנחנו זקוקים להנגשת המידע באופן הזה. הדבר האחרון שאני אדבר עליו היום, שעוזר לצמצם את החור הזה בשולחן, את הפער הידע הזה, וגם את הפער בין מה שצריך למה שאנחנו עושים, הוא הרגש. אנחנו הרבה יותר פועלים בדברים שמפעילים אותנו רגשית. למשל, חולי HIV שצריכים לקחת תרופות, שהתרופות זה הדבר שמונע מהמחלה שלהם להפוך לפעילה, לא תמיד לוקחים את התרופות. אחת הסיבות שהם כן לוקחים, זה אם הם עונים כן בתשובה לשאלה, הרופא שלי מכיר אותי כבן אדם. אני לא רק מספר, אני לא רק חולה מספר X, או הזאת שיש לה את הסימפטומים האלה והאלה. הרופא שלי מכיר אותי כבן אדם, זה מאוד מדבר אליי. גם בעידן הדיגיטלי, זה צריך לדבר אלינו. גם כשאני עובדת עם מפתחי אפליקציות, הם נורא מוכשרים. הם מראים לי דברים מקסימים על סכרת וגרפים, ואני אומרת, רגע, זה לא אומר לי שלום. זה לא אומר לי שלום, טליה. יופי שחזרת, מה שלומך? זה לא מעודד אותי. זה לא אומר לי, את כבר שבועיים מאוזנת. כל הכבוד לך. הפן הרגשי הזה כאילו נעלם, הוא כאילו נשכח, כי אנחנו חיים בעולם דיגיטלי. אבל גם בעולם הזה הדיגיטלי, עדיין אנחנו בני אדם. אז המסר שלי אליכם הוא, שאם אתם מרגישים שאתם לא לגמרי מבינים מידע רפואי, למרות שאנחנו חיים בעולם הדיגיטלי, אז א', אתם לא לבד, ב', זאת לגמרי זכותכם לבקש את העברות האלה, לבקש שינגישו לכם את המידע באופן שברור לכם, עם לא יותר מידע אינפורמציה, עם מונחים שאתם מבינים, עם הסתברויות שמועברות באופן שכיחותי, שיהיה לכם יותר קל להבין. אני רוצה שתדעו
שבסקירה שעשיתי על רופאים בארץ, על שיתוף בקבלת החלטות, רופאים מאוד מעוניינים לשתף את החולים שלהם בקבלת החלטות. הם פשוט לא תמיד יודעים איך. ואם אנחנו נדע מה לבקש, יותר סיכוי שנקבל את זה, וזה בעצם לטובת כולנו. זה לטובת הרופא שרוצה לעזור ולא תמיד יודע איך, וזה לא כל ספק לטובתכם ולטובת הבריאות שלכם. אז תודה רבה לכם, וערב טוב.